אני בצוות דיזיין. אנחנו פה עושים סנסורים, צ'יפים שקשורים לעיבוד תמונה. אז עשינו לאחרונה צ'יפ שנכנס לגלקסי S20, צ'יפ מאוד מעניין של 108 מגה פיקסל. למעשה הצ'יפ הראשון בעולם ברזולוציה כזאת גדולה. זה שהצ'יפ שאני עבדתי עליו, תכננתי חלקים גדולים ממנו והשקעתי בו, זה שזה יושב עכשיו אצל הרבה אנשים ברחבי העולם, זה משהו שהוא בהחלט מאוד משמעותי. מאוד גורם לך להרגיש שאתה עושה פה דברים אמיתיים. גם נחשף פה להרבה תחומי אחריות שבדרך כלל לא מקבלים בכל מקום. מול קבוצות אחרות, אם זה בארץ, פה בחברה, אם זה בעולם. באחד הצ'יפים שעשינו, אני הייתי אחראי בעצם על הקישור בין צוות הבקאנד שנמצא בקוריאה לבין צוות הדיזיין שנמצא פה בסיר. עכשיו זה אומר שאני צריך לבוא ולתקשר גם עם אנשים בקוריאה שמתעסקים בדברים מסוימים, עובדים בטכנולוגיה מסוימת. מצד שני נתקשר עם הצוות שלי בארץ, שמתעסקים גם אם זה בדיזיין ואם זה צוותים שמתעסקים בפירמוור והרבה טכנולוגיות נוספות. לא כל דיזיינר מקבל כזה תחום אחריות בכל חברה. וזה משהו שאני חושב שבאמת ייחודי בסיר. הייתי אומר שזה חלומו של כל מפתח לקבל את האחריות, לבצע אותה, להגדיל ראש. זה שיש מסביבך את האנשים הכי איכותיים והכי טובים, זה מה שמאפשר לך להגיע לטופ שלך כמהנדס.